יכולתי לשבת עם אבא שלי שעות. הייתי אוהב להקשיב לסיפוריו מלבנון. כשהוא היה מספר לי על המלחמה, הוא היה שותה ערק, עישן סיגריה וצחק עם השדים. ההורים שלי התגרשו. קיבלתי את זה קשה. הפכתי להיות אלים. כל הילדים לא רצו להיות חברים שלי, כי הם אמרו שאני אלים. אני יכול לספר לך. היינו מגיעים ליעדים ששם היו בתים של כל מיני שייכים סעודים, כווייתים וקטרים, וכל בית זה היה וואחד וילות כאלה, חבל על הזמן. אז היינו מתפננים שם. ופעם אפילו ראיינו אותנו לרדיו שהיינו בבריחה, היינו רק בחורים, היינו שוחים ערומים כל היום. כל היום יושבים, משתספים, כלומר שמירות, ציורים והכל, אבל שהיינו בבתים האלה, כאילו חגגנו לנו, היה טוב, תראה, היינו גם, שיא המלחמה, אנחנו הולכים לראות סרט בקולנוע בלבנון. אני עוד זוכר את הסרט שראינו שם, ראינו סרט אורקה, משהו עם על איזה לוויתן וזה. זה היה נורמלי, כאילו הרגשנו כאילו שהיה מעין הפסקת אש כזאת, שאנחנו שולטים. הייתי בא לבית ספר כמו שדה קרב. כל ילד שאמר לי משהו, הייתי דרוך להכניס לו פצצה לפנים, לשבור לו את הפרצוף, להראות לו מי גבר. לרגע לא להראות להם שאני אפס. לפרק את האמא שלהם במכות. למה? כי ככה, זה אני או הם. זה המשפט של האנשים שיצאו ממלחמה. זה אני או הם. לא ידענו שכאילו זה הקטעים הקשים. שם יכולים להפתיע אותנו, שם יכולים להראות לנו מאיפה וכאן. ובאמת שם הפתיעו אותנו. שם כל פעם היינו פתאום יוצאים לסיורים, מערבים. פה היינו חוזרים פצוע, שם חוזרים עם איזה הרוג, היו כאלה לא הכרנו בכלל, או כל מיני יחידות אחרות שהיינו באים לחלץ, וכל מיני דברים לא קלים. היינו מטורפים, היינו עושים דברים אפילו לספר אותם לא צריך, כאילו, כן, שכאילו לא עשינו חשבון, כאילו. תאר לך מלחמה ישנו באיזה מבנה, באיזה כפר, זה היה יום שישי בלילה, אחרי יום שלם של לחימה, כולם שמרו וזה. לי לא היה כוח לשמור אפילו, לא יודע אם מספרים את זה. אני לקחתי גופה של איזה מחבל שהרגנו אותו. הושבתי אותו על כיסא בכניסה לבניין, זה היה מין שער כזה, ושמתי אותו לשמור במקומי כאילו, ועם הרובה, עם הכל, כאילו הוא השומר, והלכתי לישון כאילו. תאר לך איזה טירוף היה לנו בתקופה הזאת. לא אכפת לי שקראו לי לשיחות עם המנהלת. לא אכפת לי שהמורות העיפו אותי משיעורים. אפילו פעם אחת באמצע שיעור זרקתי שולחן. למה? כי פעם אחת מורה פתחה את הפה לא יפה. היא אמרה מול כל הכיתה שהיא לא ראתה בחיים שלה ילד שמתנהג כמוני ולא יודע לשלוט בעצבים שלו. היא הסבירה לכיתה עניינים אישיים בתוך המשפחה שלי. לא הצלחתי לשלוט בעצמי. למה? כי החיים הם מלחמה. זה החיים. צריך להיות גבר. זה אני או הם.
כל מה שנשאר לי זה ריק, עולם ריק, מלחמה ואבא, מלחמה ואבא. רק אבא לבנון ידע לקבל את החיה.